שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי למהדורה המוקדמת, קרייר בחוץ, אבל אנחנו כאן עם כל ענייני היום הבוערים, פותחים בקורונה. קבינט הקורונה דן כעת בהטלת עוצר לילי. לפי הצעת המל"ל, העוצר הלילי ייכנס לתוקף בשעה 8. המשטרה ומשרדי האוצר והבריאות מתנגדים. בינתיים אנחנו מבינים ששר החינוך גלנט התפרץ בישיבה. מצטרף אלינו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום לך, יאיר. שלום, ערב טוב, שרה. ערב טוב. מה קורה בקבינט כרגע? בעצם דיונים קדחתניים סביב הדרישה של פרויקטור הקורונה, שהוא מביא בעצם פעם ראשונה, פרופסור נחמן אש, מביא את השורה של צעדים שבהם יש לנקוט, כך על פי מגן ישראל, וגם פורום המומחים המייעצים שגיבשו תוכנית להתמודדות עם הקורונה. כאשר זאת בצל העלייה במקדם ה-R, אנחנו כבר עומדים על 1.04, נתונים קצת מדהיגים, למרות שבמקביל יש ירידה בתחלואה, כך שזה שהוא, בשקלול של כל הנתונים, המצב הוא פחות טוב, בשקלול של כל נתון בפני עצמו, גם ברמה מגזרית, אנחנו במצב טוב יותר, אבל זה בעיקר מגיע, אנחנו שומעים גם מקבינת הקורונה ביקורת מצד שר החינוך גלנט, שטוען מדוע החינוך נשחק לסוף, כאשר בעצם הסוגיה הגדולה היא, זה איך עד היום יצאנו בצורה ארוכה של צעדים של הקלות, למרות שהובהר שהקלות שהתקבלו עד כה צריכים להיות תחת מקדם R08, ואנחנו כבר 1.04, ושוב פעם הממשלה רוצה לבוא עם צעדי הקלות נוספים, ולכן בעצם מנסים למצוא ולתקס עצה איך אפשר לאפשר הקלות במגבלות שהתקבלו, ובמקביל למנוע את העלייה ב-R כבר מעבר ל-1.04. נבחן כל מיני עוצר לילי שירד מהפרק, אבל אולי עוצר לילי בערים אדומות, או לחילופין גם לפתוח את מערכת החינוך, אבל גם לסגור את העסקים בשעה 7 בערב, הצעה שנכון לדקות האחרונות נראה שנתניהו תומך בה, כך שיש עוד שעות אורפות של דיון. אם אתה צריך ככה לסכם את הגישה של פרופסור אש שהחליף את גמזו, מה היא בעצם? אני חושב שהגישה אולי אומרת שיש ארבע חלופות שונות להתמודדות עם המצב של הקורונה כעת. אחת זה אפס הדבקה שהיא פחות ישימה לישראל. השנייה זה סגרים, זה ניהול דיפרנציאלי של האירוע הזה סביב אזורים מסוימים ומעקב כל הזמן אחרי תחלואה נמוכה. אופציה שלישית זה אקורדיון, סגירה ופתיחה, לפתוח את הכל ולסגור את הכל ברגע שהתחלואה עולה. באופציה הרביעית הפחות רלוונטית, חסינות עדר הלא מוכחת, ככל הנראה נראה שהפתרון הוא לאפשר תחלואה על אש נמוכה, כך שאומרים לפתוח בצורה זהירה, כל מן לעקוב אחרי צעד, כל צעד וצעד, אבל לאפשר את הפתיחה הזאת, כאשר אולי אני חושב שדבר המשמעותי ביותר, שאני שומע ממומחי קבינט הקורונה וממומחי מערכת הבריאות, זה ביקור גדולה מאוד על הממשלה כיצד, בעצם כל האכיפה היא צחוק בעיני הציבור, הכנסות מאוד מאוד נמוכים בממשלה, בעיקר הנציגים החרדים לא מוכנים בשום אופן לאפשר עלייה בכנסות, כאשר בעצם זה לגיטימציה מוחלטת להפרעת ההנחיות, מאחר והכנסות על אירוע הכי המוני, הכי חצוף שיש, לעשות חתונה המונית, היא בסך הכל 5,000 שקלים. כן. וגם היום אנחנו רואים כיצד האירועים הללו מתקיימים, ואותם חוגגים אומרים שהם מוכנים לספוג את ה-5,000 שקל כנס, העיקר להפר את החוק. אז מה קורה עם ההצעה להעלות את הכנסות ל-30,000 שקל, שזה כבר סכום יכול להרתיע? אנחנו שומעים את קונצנזוס בקרב כל מי שמבין במערכת הבריאות וכל מי שמבין איך לנהל את המגפות, את המגפה, ומבין שזו הדרך הנכונה כדי לעצור את ההתפשטות ואת ההמשך של האירועים הללו, כי הם בעצם הקטליזטור המשמעותי ביותר. אז מה קורה עם זה, אבל יש, מה קורה עם זה מבחינה בקבינט? חברי הכנסת החרדים לא ייתנו לזה לעבור. אנחנו שומעים, חד משמעית, ככה אתה אומר. אז אולי צודק גלנט שעומד בתוך הקבינט ואומר, יש לכם קבוצות לחץ של חרדים, יש לכם קבוצות לחץ של האוצר, שאנחנו נשמע עוד מעט את הקניונים, ובסופו של דבר, מי שאחרונים בתור אלה תלמידי ישראל, שאין להם בעצם נציגות שתדפוק על השולחן. כן, כי גם לדוגמה במגזר החרדי, אנחנו מדברים על מתווה הישיבות, הוא קרס לחלוטין, אין מתווה הישיבות. נכון שהתחלואה עדיין בחברה החרדית נראית נמוכה, ועדיין לא רואים איזשהו הדים גדולים בתחלואה בחברה החרדית, יכול להיות שזה בגלל תחלואה חבויה, יכול להיות שזה בגלל איזשהו חסינות, איזשהו תחלואה שפיתחו בחברה החרדית, או שלא נבדקים. וגם לא נבדקים כמובן, כך שהתמונה שם לגמרי, אין לנו מודיעין לגבי תמונת המצב, ובאמת התחלואה,
תלמידי תיכון, תלמידי בתי ספר, כיתות ה' ומעלה, להם אין לובי. כן. ידוע שזה כן גורם סיכון, כן. אבל עד היום אנחנו מסתכלים מאחורה מהראשון לספטמבר, לא רואים עלייה משמעותית בתחלואה דווקא בגלל תלמידי בתי הספר, ולכן נראה שאם זה היית נכונה היא לצ'פר את מי שמגיע להם, ולא להניש את מי שמגיע להם, זה דווקא בתי הספר לפתוח, כמובן במקביל לניטור מאוד מאוד משמעותי. כן, כמובן צריך להיזהר, יאיר, ואני בטוחה שתסכים איתי שלא להתנהל על פי קבוצות לחץ, ושהדבר הזה יתנהל באופן מקצועי. נדמה לי שהרבה מאוד פוליטיקה מעורבת בזה לצערנו, אבל דרכך אנחנו נמשיך לעקוב. תודה רבה, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. ועכשיו אנחנו ממשיכים לעסוק בזה, גם דרך הידיעה על החיסונים שאולי אוטוטו בדרך, ונמצאת איתנו עכשיו, הנה מלי קושה, אחות ראשית ומנהלת אגף הסיעוד במאוחדת, שלום לך. תודה. ברוכה הבאה. אז בואי נדבר על החיסונים. זה הפיח תקווה בלב הרבה מאוד אנשים, מצד שני אולי פחות שומרים על הנחיות בגלל זה, או ש... כבר אין כוח לחכות שזה יגיע. איך את רואה את זה? עד כמה אנחנו קרובים? קודם כל, אני רוצה רגע להתייחס לשיח שהיה קודם, ואני רוצה להזכיר לכולנו שצריך להקפיד על ריחוק חברתי, על היגיינה, על עטיית מסכה, ואם כולנו נשמור על זה, ונשמור על פחות התקהלויות, פחות אירועים, חתונות, שאנחנו רואים את זה במגזרים השונים, מצבנו יהיה הרבה יותר טוב. את אומרת, בעצם יש את ההנחיות, ההנחיות האלה נועדו לשמור עלינו, אל תעשו שטיקים, כי הדבר הזה יעלה לכם בחיים, לכם או לאהובכם ויקירכם. לגמרי, לגמרי, וזה עולה בחיים, כי אנחנו רואים, אחרי כל חתונה, אנחנו רואים את ההדבקות, וזה קורה השכם והערב, ואם אנחנו, כאזרחים, ואני קוראת פה לכל הציבור, לא נגלה אחריות, ונשמור על הכללים, אנחנו נמצא את עצמנו במצב של סגר חוזר, וזה משהו שכולנו צריכים, כן, כולנו צריכים להקפיד על זה. את אמנם בתפקיד אדמיניסטרטיבי, אבל אני מניחה שיצא לך לבקר במחלקת קורונה כלשהי, נכון? אז אני חושבת שאם יבינו קצת מה קורה שם, עד כמה זה בלתי צפוי, עד כמה המחלה הזאת מתנהגת משונה, עד כמה זה יכול לקרות לצעירים ולאו דווקא למבוגרים עם מחלות רקע, אז אנשים יפנימו את עד שאנשים לא מכירים מישהו מקרוב שעבר את זה, הסימנים פשוט לא יורדים. המצב הוא כזה שבן אדם יכול להיות אסימפטומטי, לפתח סימפטומים אחרי כמה ימים, שלושה ימים אחרי זה הוא יכול להיות על מכונת לב ריאה, כי הכל קורס. המחלה הזו מתנהגת בלי שיש לנו ידע רחב, ולכן צריך מאוד מאוד להיזהר. מאוד להיזהר. זה פוגע... זה פוגע בצעירים, זה פוגע במבוגרים. נכון שצריך לזכור, ככל שיש מחלות כרוניות, ועם הגיל התחלואה היא יותר גדולה, אז אנשים יותר פגיעים. ולכן צריך לקחת בחשבון שצריך להגן במיוחד, אם אתה נמצא בקבוצות הסיכון, לפחות לשפעת יש חיסון. עד שאנחנו נקבל את החיסון המדובר לקורונה, אנחנו יודעים שחיסון שפעת מגן באזורים, יצאו מחקרים, באזורים שהיה שיעור התחסנות גבוה לשפעת, הייתה פחות תמותה מקורונה. מעניין. כן. כלומר, וזה... אתם ממליצים עכשיו לקחת חיסונים לשפעת, כי זה גם יכול לחזק את הגוף אל מול הקורונה? אלה המחקרים האחרונים שהתפרסמו, וזה משהו שכולנו צריכים לאמץ, ובמיוחד אוכלוסיות בסיכון. זה אומר קשישים, נשים מרות, תינוקות, ילדים, חולים כרוניים, פשוט לגשת ולהתחסן. יש מספיק חיסונים, לנו במאוחדת יש מספיק חיסונים, גם לא צריך להתאמץ בלחפש איפה, פשוט נכנסים לאפליקציה, נכנסים לאתר, קובעים תור, ויש זמינות תורים בכל מקום, אנשים יכולים לבחור איפה הם רוצים להתחסן, ויכולים לגשת ולהתחסן. במקביל יש לנו מרפאה ניידת שאנחנו מפעילים, ואנחנו מחסנים את האוכלוסייה הפגיעה. עד כמה יש הענות לחיסונים? כי אנחנו כל כך שמחים שמגיעים חיסונים, ואנחנו יודעים שישראלים לא עצים רצים להתחסן, נכון? השנה
לעומת שנים קודמות, בגלל שהשנה מאופיינת בחורף עם תחלואה משולבת של קורונה ושפעת, מה שאנחנו קוראים לזה פלורונה, אז יש יותר רענות. גם בקרב הצוותים אנחנו רואים יותר רענות, וגם בקרב המבוטחים. כן. משמעותית אנחנו רואים הרבה יותר רענות. כשראינו שבעצם מרבית האוכלוסייה התחסנה בקרב האוכלוסיות בסיכון, אנחנו פתחנו את החיסונים לכלל המבוטחים במאוחדת כבר מיום חמישי, וכולם יכולים בעצם לגשת ולהתחסן. צריך לזכור שחיסוני קורונה, נכון, ראש הממשלה הכריז שהוא קנו 8 מיליון חיסונים מפייזר, זה לא פה מחר בבוקר. לא. וכולנו שמענו את ראשת בריאות הציבור, דוקטור שרון אלרועי, שמדברת על זה, גם אם זה יגיע, זה יגיע במנות ובינואר, במידה, שוב, אם ה-FDA יאשר... ופייזר בעצמם אומרים שזה רק בקיץ 2021, אז אין לנו מה לחפות לענות. ואם ה-FDA יאשר, הכל זה... כן. אם, אין משהו כרגע ביד, יש הרבה דברים על העץ, מה שיש לנו ביד זה חיסוני שפעת, לגשת ולהתחסן ולהגן על הבריאות. מה לי קושה? אחות ראשית מנהלת אגף סיעוד במאוחדת, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. והקורונה גם באירופה, הגל השני שוטף את אירופה, והמצב באיטליה לדוגמה ממשיך להחריף, אתמול נמנו 636 מתים, ואיתנו דרור אידר, שגריר ישראל באיטליה, שלום. בונסרה, שבוע טוב. בונסרה, אנחנו לא גאים בזה שאנחנו נכנסנו לסגר ראשונים ולא מתנחמים בצרות של אחרים, אבל בוא תספר לנו מה קורה באיטליה. המצב באיטליה, כמו בכל אירופה, הוא לא טוב. המספרים מאוקטובר, סוף ספטמבר, תחילת אוקטובר, התחילו לעלות, ונכון לעכשיו הם נמצאים באמת בשיא, יחסית אפילו לאירופה, בליל שבת, כשהלכנו לבית הכנסת, אז אמרו לי, שומרי הראש, אמרו לי שנמנו כמעט 41 אלף נדבקים חדשים ביום. וואו. נכון, אז גם המתים, לא עלינו, הם בין 550 ל-600 בכל יום. זה מזכיר לי מאוד את המצב במרץ, בתחילה, כשאיטליה הייתה הראשונה מכל מדינות העולם המערבי. אבל אני מוכרח לומר שאין... אני לא מרגיש את הבהלה שהייתה אז, כי אז באמת לא ידענו כלום. כלומר, עכשיו לפחות יודעים מול מה עומדים, אבל תספר לי מה הערכויות של הרשויות שם, כדי... יודעים מה קורה, יודעים מה לעשות. נאמר כך, הממשלה באיטליה עושה את כל מה שהיא יכולה כדי להימנע מהכרזה על סגר כללי, טוטלי. אוקיי. להערכתי, בסופו של דבר זה גם יקרה, אבל בינתיים... יש, איטליה היא מאוד מאוד גדולה, יש בה מחוזות, מחוזות, כל מחוז, הרבה מחוזות פה בגודל של מדינת ישראל. יש מחוזות שכבר הוכרזו אדומים, אבל זה מאוד מעניין, הדינמיקה. בתי הספר וגני הילדים, בתי הספר היסודיים, גני הילדים עדיין פתוחים. כן. התיכונים וחטיבות ביניים סגורים. התיכונים וחטיבות הביניים סגורים בעצם מאז מרץ, אם אינני טועה, נכון? לא, לא, לא. הם נפתחו ב-15 במרץ, פה זה תחילת שנת הלימודים, 14-15 במרץ. בספטמבר. אבל שוב נסגרו לאחרונה בזום. הילדים, זו הבעיה, אנחנו יודעים את זה גם בארץ, ילדים קטנים, קשה להם ללמוד בזום, וגם צריך לשחרר את ההורים. עדיין עובדים. עובדים, אבל הממשלה מאוד מעודדת עבודה מהבית כדי להימנע מהתחבורה הציבורית ככל האפשר. בכל איטליה, החל מ-10 בלילה יש עוצר, מסעדות נסגרות כבר ב-6, במחוזות האדומים הן נסגרות כבר ב-3. תגיד דרור, ועד כמה יש שם קבוצות לחץ, כמו שאנחנו רואים כאן, של בעלי עסקים מהסוג הזה ומהסוג האחר שדורשים לפתוח? אני מבינה שזה פוגע כלכלית באופן מאוד קשה. בואי נחשוב על כך שאיטליה היא מדינה שתלויה המון בתיירות. נכון. גם הקהילה היהודית מאוד תלויה בתיירות. תחשבי רק שרק ברומא 40 מיליון תיירים בשנה.
תחשבו על זה, 40 מיליון תיירים בשנה, אנחנו עשינו, שמחנו שהיו 4 מיליון בכל ישראל, והם לא הגיעו, לא הגיעו, אנחנו מדברים כבר על שנה שאין תיירות, זה נורא, זה קשה, והממשלה הקצתה כך וכך מיליארד אירו לעזור לעסקים שנפגעו, או תחומים שבהם הפגיעה היא מתמשכת, כן. אבל אני מוכרח לומר, גם פה אין, יש ביקורת, יש ויכוחים, אבל הוויכוחים הם לא ויכוחים קיומיים. למשל, אני אספר לך על ויכוח אחד שקיים בקמפניה. קמפניה זה המחוז שבו נפולי היא עיר הבירה. כן. ושם יש ויכוח גדול לאחרונה בין משה למחוז לבין ראש העיר נפולי. למה אתה לא הטלת סגר? למה אני לא הטלתי סגר? למה? כי שבוע שעבר הראו סרט, סרטון ויראלי בוואטסאפ של גופה שהתגלתה בחדר המיון של בית החולים. זאת אומרת, להראות, להמחיש את המצב הקשה של, של הקור. ואז זה יצר איזשהו שיח, אבל אתה יודע, אני באמת מרגיש שיכול להיות שהטראומה שנחרטה פה בחורף שעבר גורמת לאנשים להיזהר כשהם עם המחלוקת. זה כן. לא מחלוקת כזאת אדירה. אבל המצב באמת, כמו שאנחנו רואים אותו, מחמיר מיום ליום, ואנחנו, אני משער שאנחנו נגיע, לא יודע מתי, אבל בקרוב, לאיזשהו סגר טוטלי. לסגר טוטלי. מעניין אותנו גם מה שלום הקהילה היהודית באיטליה, גם היא ספגה מכה קשה. הקהילות היהודיות, הקהילה היהודית הגדולה ביותר היא כמובן פה ברומא וגם במילאנו, אבל יש עוד קהילות יהודיות. הקהילות האלה יחסית יודעות להסתדר למרות שמצבן הכלכלי הוא בעייתי. אני למשל שמעתי בקיץ שהיו אולי כמה משפחות שלא השיגה ידם לשלם לבית הספר היהודי, ואולי הם רצו לשלוח את הילדים שלהם בית ספר כללי, אבל בררתי את הדבר הזה ואמרו לי שאין מצב כזה, דואגים לכולן. הבעיה היא יותר הקהילות הקטנות שבהן יש מעט יהודים, והשגרות בקשר עם כולם, אנחנו מטבע הדברים גם עובדים בקפסולות, יום כן, יום לא, זאת אומרת שתי קבוצות, ואנחנו בודקים מה מצב הקהילות ואם צריך עזרה. אני יכול לומר שקיבלנו גם בקשות לעזרה ממושלי מחוזות. אולי ישראל יכולה לשלוח אלינו צוותים רפואיים לעזור לנו. אני גם מנסה לפעול פה, זה מאוד קשה, אבל אני מקווה שאולי נצליח, אולי נצליח ונקבל אישור ונצליח לשלוח משהו, כן. כדי לעזור לעם פה. דרור הידר, תחזיקו מעמד שם. תודה רבה שהיית איתנו. כמובן נמשיך להיות בקשר. תודה, דרור. תודה, אריבדרצ'י, להתראות. אריבדרצ'י. חזרה אלינו, רשת קנייני אופר מאיימים על הממשלה. תפתחו, תרשו לנו לעבוד או שנטבע אתכם. איתנו רוני אינסיאז, מנכ"ל ובעלים של רשת טוב. סקופ, שלום. שלום. על סמך מה אתם יכולים לטבוע את הממשלה? בעצם הממשלה מתנהלת לפי מה שנראה לה מבחינה בריאותית נכון. קודם כל, אנחנו הדיירים של קנייני אופר. יש לנו שתי רשתות, רשת סקופ נעליים ורשת סימיבוק, שזה רשת יפנית. אז ביחד יש לנו 100 חניות, אבל שמעתי שבקנייני אופר קיבלו החלטה על הטביעה מהממשלה, ויש פה צדק בעניין הזה, שלא יכול להיות שהעסקים סגורים כבר חודשיים, ואף אחד לא מטפל בעניין הזה. אבל מצד אחד, אנחנו דיברנו עכשיו עם איטליה, גם שם סוגרים בחלק מהמקומות, בשעות מסוימות. כן. כאן התחלואה הייתה באמת מאוד מאוד קשה, אנחנו לא רוצים, אתה גם לא רוצה שתהיה כאן תחלואה קשה. ברור. עם כל הרצון להתפרנס. ברור, אבל מתי הם סגרו? רק עכשיו התחילו לסגור, אנחנו כבר סגורים חודשי. כמעט חודשיים. אז אני חושב שההחלטות האלה לא החלטות בתוך חשיבה רציונליות, וגם לא חשיבה, איך שאומרים, בתום לב. ההחלטות האלה החלטות פוליטיות, מה שקורה בחודשים האחרונים. ואם ממשיכים ככה, פשוט לא יש סיכוי לאנשי עסקים שימשיכו את העסקים שלהם. השאלה היא מה הדרישה שלכם, מפני שאנחנו רואים חנויות רחוב, אז פתחו, לא נותנים, אנחנו נמצאים באוויר הפתוח,
אתה נכנס לחנות שיש בה איקס אנשים, וזה איכשהו בניהול. אתה פותח את הקניון, אין לך איך לנהל את הדבר הזה. למה? להפך. ממש אפשר לנהל את זה בצורה הכי נכונה שיש. פותחים, יש שומרים, יש מדד חום בכניסה של כל קניון, בודקים את החום, אנשים יותר מתפזרים לעומת זה שרק נכנסים לרחובות וקונים שם. את רואה את כל מה שקורה ברחובות עכשיו. תור בפוקס, תור בפו, תור בזרה, ותור בהמון רשתות, שזה לא תקין, לדעתי, זה לא... אם פותחים את הכל, הלחץ יורד, ואז לא נכנסים לתור של איזה 20 מטר. כן, אבל מצד שני, באמת התור הוא בחוץ. עכשיו אני אשאל אותך, באמת, נגיד שיתנו לכם ויפתחו, ואנחנו נראה שוב גל הדבקה, אתה תרגיש טוב עם עצמך שבאת והלכת והתראיינת ואמרת ו... ותתבעו את המדינה, ובסוף נגיד שיעטרו לכם. אולי זה טעות. אני חושב שהסגר הראשון זה ממש לא היה בגלל המצב של האנשי עסקים. בגלל הקניונים ומסקנים פתוחים. אני לא חושב שזה היה שם, וכל המדדים שאתם רואים היום, רואים שזה לא משם. איך יודעים לפי מה? יודעים, יש מדדים, אם את בודקת, רואה הכל, כל מה שהיה, זה יותר בבתי כנסת, יותר במקומות בילוי, מה שקרה בסגר, מה שהביא אותנו לסגר השני למעשה. זה לא בא מהקניונים. אתה יודע, המפגינים אומרים שלא נדבקים בהפגנות, בבתי הכנסת אומרים שלא, דווקא בסוף בתי הכנסת היו הראשונים שנסגרו, אתה בטח גם הולך לבית כנסת, הולכים להתפלל בחוץ. כל מי שרוצה שיפתח אצלו, אומרים זה לא אצלי. בחדרי כושר זה לא אצלי. מה נעשה? כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, אבל יש מדדים היום, יש בדיקות. אם את מסתכלת בגדול, רואים שזה המצב. טוב, אז אתם במאבק שלכם אל מול הממשלה. אגב, אתם מצליחים למכור ברשת, כי בסוף זה הדרך היחידה. ברשת אני מתכוונת באינטרנט. כן, אבל את יודעת, זה בטל ב-60. זה אחד בגילה, זה לא ככה. אוקיי, רוני נסז, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. אנחנו עכשיו למתיחות בדרום, שתי רקטות נורו מעזה לכיוון ישראל. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון איתנו, שלום. שלום שרה, ערב טוב לך. מה כרגע אומר התחקיר הצהלי לגבי הירי הזה? אז ממה שאני יודע, שלפני כמה וכמה דקות מסתיימת הערכת מצב אצל הרמטכ"ל, ובה הם מקבלים את תמונת המצב שמדברת על כך שהשיגורים כולם היו מתוך בורות של החמאס. כל מה שדיברנו ביממה האחרונה, בשעות האחרונות, שייתכן שזה בעקבות חיסולו של באל עטה לפני כשנה, שזה עניין הג'יהאד האיסלאמי, מדובר בתוך בורות של החמאס, שמהם שוגרו שתי הרקטות הללו לאיזו שטח ישראל. ואז מה זה אומר שזה מבורות? שזה אומר שזה לא, א', זה לא שיגור של הג'יהאד האיסלאמי, שזה פחות מעניין אותנו, אבל מה שמעניין אותנו שזה דבר שתוכנן וכוון לעבר שטח ישראל, אבל הפעם זה הייתה טעות. מה הייתה הטעות? גם כרגע אי אפשר לדעת. האם זה היה יד הגורל או ברקים ורעמים שהיו באזור הזה בשעה 2 לפנות בוקר, אבל עצם העובדה שהחמאס מעביר בשעתיים האחרונות מסרים מאוד מאוד ברורים, ממש מתחננים, תבינו אותנו, זה לא קרה באשמתנו, יכול להיות שמישהו כאן פעל כנגדנו בתוך הבורות הללו, ייתכן מאוד שזה היה ירי מתוך העובדה שהייתה באזור הזה סופת ברקים ורעמים, בייחוד הברקים, וזה מה שגרם. כלומר, להגיד לך שכולם אוכלים את זה, קונים את זה. כלומר, כל מה שאתה אומר שהשמועות שהיו לאורך היום הזה, עכשיו צהל בעצם מוציא הודעה שהוא מקבל את זה, או בעצם אומר, אנחנו קיבלנו את המסר הזה מחמאס, זה משנה את התגובה של צהל? צהל לא מוציא שום הודעה כזאת. זה מקורות שאני לומד מכל מיני גורמים כאלו ואחרים, שמשתתפים בכל מיני דיונים ומכל הניתוחים. אין הודעה כזאת של צהל, אבל לא, צהל בפירוש אומר שאנחנו נפעל לפי שיקולנו. עצם העובדה שבשתיים לפנות בוקר משוגרים רקטות לעבר שטח מדינת ישראל, זה שזה לא פגע וזה נפל באזורים פחות מיושבים, וזה עניין אחד. אבל עצם העובדה ששוגרו מתוך בורות של החמאס, כלומר חמאס הכין את עצמו לאפשרות הזאת. זה לא שזה פתאום היה מאיזשהו מחסן, כן. עלום שם של התעשייה האווירית במקום כזה. אלא עצם העובדה שיתכן שזה הייתה טעות. אז מבחינת מדינת ישראל זה לא אמור לשנות לנו. זה היה בטעות, זה היה בכוונה. נכון. זה בסופו של דבר התגובה של כוחות הביטחון צריכה להיות חריפה, כמו שאנחנו יודעים לעשות כדי להרתיע.
אז שמענו את זה גם בלילה, בתקיפות, גם של מטוסי קרב, גם של מסוקי קרב, גם של טנקים, זה לא דבר שגרתי, כנגד מתקנים תת-קרקעיים של החמאס, ושמענו גם היום פעמיים, גם את ראש הממשלה שמדבר ביום השנה למבצע קדש, וגם את שר הביטחון, בדיוק באותם מסרים, אנחנו לא נקבל שום הפרה. כלומר, מבחינת מערכת הביטחון לא מקבלים את זה, אבל כדי שהצופים שלנו יבינו הערב הזה מה בכל אופן קרה, או מישהו יתעורר בשתיים לפנות בוקר ושולח לי סרטונים, אנחנו כאן רואים טילים מעלינו, כן, ראש עיריית, כן, בת ים למשל ככה, ואנשים אחרים, כן, שיבינו מה קרה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה שהיית איתנו, ערב טוב. תודה שר, ערב טוב. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. הקרן החדשה תרמה מיליוני שקלים לארגוני שמאל שניסו להשפיע על הבחירות, כך עולה מתחקיר שמתפרסם היום בישראל היום על ידי גלעד צויק, ואיתנו בעניין הזה נוי בר, ראש אגף הסברה באם תרצו, שלום לך. שלום. מה אנחנו יכולים להגיד בעצם על הנה אצלך, על המנגנון שעבד? נעשה את עצמנו מופתעים, מה שנקרא. אז תראי. כבר בשנת 1999 נחשף שאליעזר יערי, שהיה אז מנכ"ל הקרן החדשה לישראל, כתב באיזשהו דואר פנימי שהעמותה, שהקרן הייתה מעורבת בבחירות. מה שהדוח הנוכחי בעצם מלמד אותנו זה שהקרן מעורבת בו עד, מעורבת אצלנו בפוליטיקה הישראלית ובוחשת בה עד בעצם ימינו, מה שימינו אלה. כן. איך עובד בעצם המנגנון? כי זאת קרן שלא אמורה לעסוק בבחירות בישראל, היא יכולה להשפיע פוליטית על ארגונים שונים, אבל עצם העובדה שהם עסוקים בבחירות זה מאוד בעייתי. נכון. אז בעצם אנחנו, הקרן פועלת בצורה כזאת שהיא תורמת לכל מיני ארגונים, ובעצם אנחנו רגילים לראות את הקרן תורמת לארגונים כמו בצלם, כמו שוברים שתיקה, כל מיני ארגונים שדואגים, שמתמקדים בהכפשת חיילי צהל. אבל בזמן האחרון אנחנו רואים איזושהי תזוזה. תזוזה לעבר בדיוק אותן עמותות שעסוקות בפעילות פוליטית, בעיקר בימי בחירות. מה למשל? הסעות, אני מבינה, לקלפיות. אז נכון. היה למשל את עמותת זזים, שעמדה לארגן איזשהו מערך הסעות לבדואים מהפזורות אל עבר הקלפיות, ותנועת אם תרצו חשפה את הסיפור הזה, וכתבה מכתב ליושב ראש ועדת הבחירות, חנן מלצר, והוא קיבל את הטענה, ובעצם הוציא צו מניעה על האירוע הזה. מקרה שאנחנו נחשפים אליו, העמותה הספציפית הזאת, זזים, לא הצהירה על עצמה כעמותה שפעילה בבחירות, מה שאומר שהיא לא מחויבת לאיזשהו, לכללי השקיפות, והסיפור הזה הוא לא יאמן. זה לא... עכשיו, אוקיי, אז הם רצו לסייע לבדואים בנגב, אגב, זה לא ברור תמיד באופן גורף לאן מצביעים שם. מה עוד? איזה עוד דברים הם מימנו שבעצם השפיעו על הבחירות בישראל? תראי, בעצם העלייה שאנחנו נחשפים אליה, לאותם ארגונים כמו זזים, עומדים ביחד, מחזקים, עלייה של כמעט 2.5, זאת אומרת, עלייה של כמעט 100%, שנעמדת על סך 2.5 מיליון שקלים. וכל הארגונים הללו עסוקים, כמו שאמרתי, הכפשת חיילי צהל, בתמיכה וסיוע משפטי למחבלים ולבני משפחתם, ובעיקר בעיקר בפירוק הצביון היהודי והדמוקרטי של מדינת ישראל. כן, שזה הדגל, של הקרן החדשה, שככה באמת בצורות שונות אולי מתמודדת עם העניין הזה של המדינה היהודית, שהיא גם יהודית קודם כל ודמוקרטית. נוי בר, ראש אגף הסברה, ואם תרצו, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. אנחנו עכשיו ממשיכים לעסוק בבחירות ובהשלכות של הבחירות, וזה ההחלטה של בג"ץ, שבעצם מבקשת מהמדינה להגיד מדוע ואיך נעשה ההסכם הקואליציוני בין הליכוד ובין בני גנץ, ועל ראש הממשלה החליפי, דבר שלא הכרנו לפני כן.
בהסכמים הקואליציוניים. אנחנו רוצים לדבר עם שר המשפטים לשעבר חיים רמון, איתנו? כבר מצטרף אלינו. חיים, אתה בשידור, שלום. שלום, מה שלומכם? ערב טוב. ערב טוב, אז תוך כדי, אנחנו גם שומעים וגם רואים, אתה תנסה טיפה לסדר את הפריים תוך כדי, ואני אשאל אותך מה אתה חושב, מדובר בעצם בתיקון לחוק יסוד, ואם בדרך כלל בג"ץ אומר, אנחנו מתערבים בחקיקה, אם החקיקה מתנגשת עם חוק יסוד, אז הנה הם מתערבים בחוק יסוד. תראי, זה שיא חדש בהשתלטות העוינת על הדמוקרטיה של מערכת אכיפת החוק. זה החל ב-1993, כאשר אהרן ברק קבע שראש הממשלה שנבחר על ידי העם, אז היה יצחק רבין, הוא ראש ממשלה לא סביר, אלא אם הוא עושה את מה שבגץ מורה לו. זה המשיך אחר כך כאשר קבעו ללא סמכות, בניגוד מפורש לכוונת המחוקק, שבית המשפט העליון יכול לבטל חוקים, חוקים רגילים שסותרים לדעתו את, את חוקי היסוד, אבל כולם אז אמרו, כולל ברק, שבא ואמר, אהרן ברק, כולל ואמר, בראש הפירמידה עומדת הכנסת, ושמגר קבע שנכון שצריך לחוקק את החוקים הרגילים שלא הסתורי חוקי יסוד. אבל איש לא העלה על דעתו שאפשר לבטל חוקי יסוד. כן. ואז ב-2018, בהרצאה, הודיע אהרן ברק שאפשר גם אפשר. איך אפשר? שבית המשפט יכול לפסול חוקי יסוד שמתנגשים, אני מצטט, עם חזון העם בפרק. מגילת העצמאות. כלומר, כל פעם שחשבנו שיש משהו שבית המשפט לא נוגע בו, אם זה חוקי יסוד, שזה סוג של חוקה לא קיימת למדינת ישראל, ועכשיו אתה אומר, גם בזה מתערבים, אז כל פעם נחצה קו אדום חדש. עכשיו, אני רגע רוצה... אני רק רוצה להגיד, מהרגע הזה, לא הרגע נחצה. קודם כל, בית המשפט העליון החליט שהוא יכול לדון בחוק יסוד הלאום. נכון. זה רק טכנית הוא לא דן בו ולא החליט. אחר כך הוא החליט שהוא יכול לדון, והוא פסק באמירת אגב שחוק יסוד הממשלה שנוגע לשרים שהוגש לקדם כתב אישום, הוא לא מקיים אותו והוא עושה לו, והוא מבטל אותו למעשה. אחר כך גם בפסיקה הידועה שראש הממשלה יכול לכהן תחת כתב אישום, קבעו השופטים שהם יכולים לדון למרות שהדבר מוסדר בחוק יסוד, ויש להם סמכות, ויכול להיות שיהיו מקרים שהם בהחלט יפסלו הכרעה של הכנסת בנושא. והגיע יום רביעי כמובן, השבוע שעבר, או חמישי שהם הודיעו, שהם גם יכולים לדון בחוק היסוד הזה. וכל הזמן המחוקקים שאותם רומסים, והריבון שאותו רומסים, לא עושה דבר וחצי דבר. תשמע, יכול להיות שאנחנו צריכים לעשות בחירות לבג"ץ, ונייתר את הכנסת, הם יחליטו מה החוקים, וגמרנו. אני מציע לא ללכת לבחירות הבאות, אם לא משנים את זה, או אין כוונה לשנות את זה. אבל אם היה באמת מחוקקים רציניים, היו באים, עכשיו מציעים הצעת חוק, שקובעת את חוק, בחוק יסוד החקיקה, שבין היתר, אבל בראש ובראשונה, שבית המשפט העליון איננו יכול לחוקק חוקי יסוד, לבטל חוקי יסוד. ואם זה לא עובר בכנסת, על זה, כמובן תמיד יש קורונה, על זה ללכת לבחירות ולהחליט מי הריבון. האם הריבון זה בית המשפט העליון, באמצעות שלוחותיו, ביועץ המשפטי ובפרקליטות, הם הריבון והם שולטים, או הריבון זה העם באמצעות נבחריו בכנסת. אני רוצה לשאול אותך לסיום... שצריך יהיה להכריע בה. לצערי, אף מפלגה מהקיימות היום לא מחויב באמת לסוגיה הזאת, וככה אנחנו כל פעם ההשתלטות העוינת הופכת להיות יותר ויותר טוטלית. אגב, השתלטות עוינת על דמוקרטיה זה לא ביטוי שלי, זה ביטוי של יאיר לפיד ב-2014. טוב, אין לי כל כך זמן להיכנס לסוגיה שמפרטת את הדברים שעליהם מתייחס בג"ץ, אבל אולי ממש בקצרה. אחד הסעיפים זה על כך שבעצם בתיקון הזה שעשו בהסכם הקואליציוני, חוק שחוקק עם 70 חברי כנסת, אי אפשר 72. יהיה... 72, אוקיי? אי אפשר יהיה לבטל אותו אם לא בעצם ב-72 חברי כנסת. אתה חושב שזה נכון? תראי,
או שפה שיש בעיה. אני חושב שזו טעות. אני חושב שזה טעות להיכנס לפרטי ההחלטה. עצם זה, עצם הדיון שלהם הוא טעות. האם היו צריכים לבוא ולומר סליחה לעותרים? אל תנהלו פה מאבק פוליטי, לכו אל העם ותנסו לשכנע אותו. אבל מה שאתם יודעים שאין לכם סיכוי לשכנע את העם, אתם באים אלינו לשכנע אותנו, ואנה תשלמו הוצאות כבדות ולכו אל העם. זה מה שבית משפט היה עושה בכל מקום בעולם, אבל אנחנו המצאנו שיטת משפט ייחודית שאף אחד בעולם לא אימץ אותה, ובצדק. איך אמר פששו, איך אמר המשפטן הדגול פוזנר על אהרון ברק, שהוא פירט משפטי. ומה שדדו באמצעות המשפט? את הדמוקרטיה. שר משפטים לשעבר, חיים רמון, תודה רבה על הדברים. תודה רבה לכם, כל טוב. אנחנו ממש באווירה אחרת לחלוטין. חג הסיגד נחגג הערב, 50 יום אחרי יום הכיפורים, חג של חשבון נפש, והשנה בצל הקורונה אין התקהלות, ואיתנו סגן השר לביטחון הפנים, חבר הכנסת גדי יברקן, שלום לך. ערב טוב. וברוך הבא. תודה צריך רבה. להגיד חג שמח, או שזה כמו ככה יום של כבד? כן, זה יום, זה נמקי... כשניסו להכניס את זה לתוך החברה הישראלית, אז התחילו לדבר על זה כחג, אבל כעיקרון הוא יום, הוא כמו יום כיפור, כמו תשעה באב, הוא יום של תפילה, של צום, של תענית, של כיפור, ממש 50 יום אחרי יום כיפור, זה בעצם המושג שנה הבאה בירושלים הבנויה מקבל משמעות נדירה, ממש אמיתית ביום הזה, משום שבאתיופיה היו חוגגים אותו בכל אתיופיה, היו מתאספים לאזורים המרכזיים, והיו לא רק צמים ומתפללים על היום הזה, גם היו מתכננים את הדרך אל ירושלים. מה שהציבור, גם את המקורות של החג עדיין, לצערי הרב, עדיין לא מכירים אותו, חג יום הסיגד הוא לא יום של בית ישראל, הוא יום של עם ישראל, משום שהמקורות שלו הם מספר מתקופת עזרא ונחמיה, כשהם חזרו אל ארץ ישראל והבינו שאלוהים, אחד מהסיבות שכועס על עם ישראל, זה התבוללות, זה הנישואי תערובת, ועזרא ונחמיה, בספר, בפרק ת', כתוב שם, ויעלו אל ההרים חול ושק ואפר על ראשיהם, אל הרי ירושלים, ושם התפללו, ומשם חידשו את הברית עם אלוהים עם ישראל. אנחנו רק שימרנו את היום הנדיר הזה, והבאנו את זה במשמרת אל כלל עם ישראל בימים אלה. ואיזה מזל זה, ואנחנו באמת מנחיכים את היום הזה, כמו שאתה אומר, הוא קיבל כל מיני צבעים, נכון, אבל העיקר אבל... שהוא לא, זה לא רק בקיים. זה, אני כל כך, כל כך שמח לראות שעם ישראל מתאמץ, לא רק כי חלילה קופים עליו את זה בחוק, הרעיון הזה שהמון מורים, המון אנשים, המון אנשי חברה, פועלים ביום הזה במסגרות שונות, באוניברסיטאות, בבית הספר, באולפנות, בעיריות, בכל מקום. מנסים להנגיש, להכניס את ההיסטוריה, את המורשת של בית ישראל, אל כלל החברה הישראלית. ופה אני שם דגש ואומר, חשוב שהיום הזה יצוין כיום של כלל ישראל. והיום הזה הוא חשוב, אתה אומר, יש בו שני אלמנטים. אחד הנושא של חשבון נפש ואחד... הכמיהה לציון, הרצון להגיע לירושלים הבנויה, אנחנו בירושלים הבנויה, ולפעמים יש פער בין החלום שרצינו להגיע אליו למה שבסוף קורה. תראי, זה, היום הזה, אנחנו היינו, מבחינתנו ירושלים, זה לא חיכינו רק ליום הסיגד להתפלל עבורה. ירושלים היה נשמת אפנו, זה חיינו את ירושלים, את ארץ ישראל, כל ציפור, ירוסלם, כל ציפור שהגיע מהמזרח אלינו, היינו שרים לה, והיינו אומרים, יסמי המורה, אנצ'וורה ריטו, לפסל לשטרה, תנגרין ינדון, יגירוסנורי. זאת אומרת, את הציפור החגה בשמיים, אפזר לך זרעים, אם תאמרי לי, מה שלום ירושלים? זה משהו שהוא, אני, יש לי צמרמורת כשאני מסתכל, נזכר בילדותנו, זה משהו קדוש, תבינו ש-2700 שנות גלות, בעצם אנחנו ירדנו אל מארץ ישראל ראשונים, לפני כלל עם ישראל, ולכן השם של הקהילה, בית ישראל, נלקח מהשם בית מ-12 שבטים שיצאו מכל שבט וירדו משם. והשם הזה, שבית ישראל מרגש עד היום, כשאנחנו מסתכלים על זה ואנחנו אומרים, 2700 שנות גלות,
כל יום, כל ילד, כל דור חשב והאמין שבדורו יעלה לירושלים. איך קראו לך באתיופיה? דסאו. דסאו. וכשאתה חושב על דסאו הקטן שרואה ציפור ואומר, ואומר לה מה שלום ירושלים, והנה הוא כאן סגן שר בירושלים. אני, היום החשוב בחיי, החלום הגדול בחיי שהגשמתי, גם לא, זה היה ב-25.5.1991, יום שישי, שעה 9:28 בערב, שם הסתיימה גלות של 2700 שנה. ופה מתחיל פרק חדש, בניית מדינת ישראל, תקומת עם ישראל ואני, חוליה ושרשרת ענקית. מכאן מתחיל תפקיד חשוב. אם צריך להיות סבל, יהיה סבל. אם צריך להביא מים, אביא מים. אם צריך להיות סנדלר, יהיה סנדלר. כל עוד. אני גם סגן שר אתה תהיה מוכן להיות. וקל וחומר. אם יכריחו אותך. אם ילחצו עליי. אז אני אחשוב גם על תפקיד סגן שר. גדי יברקן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. ומה אומרים ביום הזה? צום קל. יום סגדי שמח. כי בסוף אנחנו מתכנסים ביום כזה, שאנחנו מגיעים, תראו, באתיופיה חיכינו כל יום לחג הזה שיגיע, משום שאין אינטרנט, אין טלוויזיה, אין טלפונים. זה גם היה מפגש חברתי של כל הקהילות, של כל המשפחה, מגיעים בלבן, מתלבשים, ובסוף היום שוברים את הצום עם אוכל, ובסוף בארוחה דנים כל הזמן איך מגיעים לארץ ישראל. כך גם תכננו את העלייה הראשונה שלנו, הניסיון העלייה הראשון ב-1862, בהובלתו של אבא מהרי, שיותר מ-50,000 יהודים מאתיופיה עשו מסע רגלי והגיעו אל עם היהדום, 50% מהם טבעו בים, חלקם חזרו. זאת אומרת שב-1862 הרצל כולה היה בין שנתיים שזחל על ארבע. כך שבעצם הרעיון המקורי על הקמת מדינת ישראל היה של בית ישראל. כך שהיום הזה, למרות שהגענו לארץ ישראל, אנחנו אומרים בשנה הבאה בירושלים הבנויה, לא סתם אנחנו עושים את זה בארמון הנציב, המשקיף על עיר דוד, על בית המקדש, ששנה הבאה אכן ירושלים תבנה. תודה רבה, גדי יברקן, ריגשת אותנו. ושלום לחגית משה, מחזיקת תיק החינוך בעיריית ירושלים. שלום, שלום, ערב טוב. אז אנחנו יחד עם העירייה הערב, ברבע לתשע, 8:45, מציינים את חג הסיגד כאן בערוץ 20. האמת היא שלשמוע את גדי זה בדיוק היה הסיפור, זה כל הסיפור. אוי, הוא חנק אותי, התרגשתי באמת. זה מרגש, וזה גם מדבר אלינו, עם ישראל והירושלמים שבתוכו, שבעצם להזכיר לכולנו בתוך הבלבלת הזו, ובתוך כל מה שאנחנו עוברים וחווים בתקופה הזו, למה אנחנו כאן? אנחנו קצת שכחנו את הכמיהה, את האהבה לירושלים, את הנס שאנחנו חיים בו כל יום. והנס הגלוי הזה, שזה נראה לנו ברור מאלה. אנחנו חיים בנס שחלמו עליו כל כך הרבה דורות. לגמרי. ואנחנו שוכחים, אנחנו עסוקים בבוץ של הנעליים, במקום להרים את העיניים ולראות איפה אנחנו חיים. אז זה יום לדעתי שמזכיר לנו ומרים לנו את העיניים, גם לתפילה, אבל גם להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על הזכות של כולנו להיות כאן במדינת ישראל, בירושלים, והיא נבנית ובונים אותה, ואנחנו מאחלים לה שתמשיך להתפתח ויגדול, אבל זה איזשהו מעגל שצריך לסגור אותו, ודווקא עם הישראלים לא בני העדה, שצריכים פשוט להכיר את התרבות המדהימה הזאת, התרבות שהביאה לנו יום כזה, מעבר ל, ל, ל... זה שילוב של יום ירושלים, יום העצמאות, קצת יום הזיכרון כיפור, ויום כיפור. נכון. והרבה מאוד אהבה לירושלים ולעם ישראל. אז מה הולך להיות? אז יהיה ערב, אנחנו התחלנו ככה ביום שבכל שנה אנחנו בבתי הספר לומדים על חג הסיגד, זה לא חדש. השנה קצת, יש בעיה עם כל הכיתות, לא כולם לומדים על חג הסיגד. אבל עושים בזום, הילדות שלי היום שמעו הרצאה מאלפת, סליחה ששכחתי איך קוראים השלומית, מישהי שסיפרה על העלייה שלה, וישבו במשך שעה וחצי, מי היה מאמין, מול הזום ככה, עם הלסת שמותה. אנחנו עכשיו שמענו את גדי וגם אנחנו התרגשנו. אז באמת היום בערב אנחנו פשוט עושים ערב הצדעה, וערב של במה לתרבות
של העדה, ובאמת להעלות על נס את היום החשוב הזה, שהוא הופך, הוא צריך להיות יום חשוב לכל מדינת ישראל. אז מי ומי המופיעים וה... אז גם מבני העדה, יש את חגית יאסו מפורסמת, ועוד איזשהו זמר שתסלח לי שאני לא מכירה, אבל רמי קליינשטיין ו... גרוניך. ונכון, וגרוניך. וליטל שמש שלנו תנחה. לגמרי, וזה יהיה ערב מקסים, יחד עם הקייסים שיברכו, וכמובן ראש העיר ירושלים. שמוביל את הסיפור הזה, והיה נורא חשוב לו. מקסים. מתוך ירושלים לחגוג את חג הסיגד על ירושלים. הערב ברבע לתשע. היה חשוב, כשאנחנו במדינת ישראל, בארץ ישראל, והעם היהודי מתכנס מכל קצוות העולם, עד לפני 72 שנים, לא ידעתי שיש יהודים לבנים. לא ידעתי. הייתי בטוח שאנחנו האחרונים. וכשהגענו ליהודים הראשונים, אני חשבתי שלהם מחלת אור, לא משלנו בכלל. ובדיעבד, הפוך, אז עד השני גם פיקפק בי. אבל כשאנחנו מסתכלים על כל הזהות, השונות שלנו, מה זה מזכיר לנו? את העברנות, המקורות שלנו. הרי עם ישראל מורכב מ-12 שבטים שונים, עכשווים. כל שבט היה לו תפקיד חשוב בבניית בית המקדש. אף שבט לא היה מעל שבט אחר. לכל שבט היה שוני ייחודיות. וכך עם ישראל שונה, לא סתם אנחנו מורכבים מ-12 שבטים. יכולנו להיות רק משבט אחד, למה לא? אבל תראו איזה יופי, משהו מדהים קורה במדינה הזאת. ולכן אני רוצה להגיד שפו ענק לערוץ 20. ערוץ יהודי יחידי במדינת ישראל, במדינת היהודים, שמשדר זהות, מורשת, ואת היום הזה... פשוט מדהים שאתם משדרים את זה לכלל עם ישראל, כי יום הזה הוא של כלל עם ישראל. הוא כל העם, ואני רוצה להגיד עוד משהו על זה ירושלים. זהו, נגמר לנו הזמן, אנחנו נסתפק בזה. סגן השר לביטחון הפנים, חבר הכנסת גדי יברקן, חגית משה, תודה רבה לשניכם. תודה רבה לך. ואנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. האם בקרוב תוכלו להיכנס לסופרמרקט, למלא את העגלה ולצאת החוצה מבלי לעבור בקופה? זה לא אומר מבלי לשלם, זה עוד סטארט-אפ שאין, אבל מדובר בסטארט-אפ שבעצם ברגע שאתם מכניסים את המוצר, אתם כבר משלמים בתוך העגלה. שחר דקס, המנכ"ל פיתוח עסקי של סופר יוחננוף, איתנו שלום. שחר שומע? הלו. שחר? כן, שומע אתכם. יפה. שומע אתכם. אנחנו גם שומעים אותך, אז איך זה בעצם יעבוד? זה טכנולוגיה שפותחה ומותאמת לצרכן הישראלי. העגלה יודעת לסרוק, יודעת לשקול. הלקוח בחוויית קנייה שלו, מנהל את הזמן קנייה שלו. הוא מחליט מתי הוא נכנס, הוא מחליט מתי הוא יוצא מהסופר. הוא מנהל את הקנייה עצמה, הוא רואה את כל הקנייה בזמן אמת. אם הוא רוצה להוסיף מוצר, להוציא מוצר, לא ממתין בקו קופות, הוא לא מגיע בכלל לקו קופות ועומד בתור, מסדר את העגלה בזמן הקנייה עצמה, ככה שהוא לא צריך להגיע לקופאית, למסועה, להוציא, להכניס, לסדר ולעבור את כל התהליך הזה. חוויה בפני מדהים. עצמה, הוא משלם את הכל... תקשיב, אני אגיד לך מה, כן. אולי לא חשבתם על זה, אבל איך עובדים עליי בסופר? הרי אני רואה דברים ואני אומרת, טוב, אני אקח את זה, אני אקח את זה. ותמיד בקופה אני מופתעת שהגעתי לכזה סכום. אז מה שאתם עושים עכשיו עם העגלה, אנחנו נהיה נורא חכמים, אנחנו נלך בין המדפים ונדע כל הזמן כמה נוסף. אז כן, אנחנו כרשת יוחננוף רוצים שיש שקיפות מלאה מול הלקוח, זה אחד. דבר שני, לנהל את הקנייה עצמה. את בסופו של דבר, כשתקחי את העגלה ותחווי את חוויית הקנייה, תוכלי לראות בזמן אמת איפה את עומדת. זה נפלא ללקוח עצמו. כן, אז זה בעצם קיים כבר, אני מניחה, בכמה מקומות בעולם. זה לא, אנחנו לא נהיה הראשונים שמשתמשים בזה. מאיפה הבאתם את זה? זה אני קודם כל יכול להגיד שבעולם כן, יש את אמזון ויש את חברת קייפר שהם ניסו, הוציאו עגלה, אבל לא הוציאו עגלה שיכולה להיות מותאמת לצרכן הישראלי. הסלי קנייה שלהם מאוד מאוד נמוכים, העגלות שלהם קטנות, הם לא ידעו איך לתקוף את זה טכנולוגית.
בשביל להתאים אותו לכלל האוכלוסייה, כמו כן, שאת הם, בטח יודעת, הצרכן לא הישראלי קונה הרבה. כן, בישראל הולכים עם טנק כשנכנסים לסופר. כן, פסח וחגים ושבתות, אז וברוך השם הרבה ילדים. איך? וברוך השם הרבה ילדים, אנחנו לא באירופה כן, עם שני... כן. כן. כן, יפה. אז העגלה הזאת היא טכנולוגית, היא באמת היחידה בעולם שהיא מותמת לזה, עם כל הטכנולוגיה שבה. כמה זה מסובך לקנות עם העגלה הזאת? אנחנו נצטרך כל הזמן עזרה? את לא צריכה להיות מפתחת תוכנה, את פשוט מגיעה בפעם הראשונה, את מקבלת מדיילת הדרכה ראשונית איך להשתמש בעגלה, ופשוט וקל, סורקת את המוצרים, מניחה, הכל ברור. שוקלת אותם, העגלה יודעת לחשב את זה באופן אוטומט לתוך הסל קנייה שלך, הכל שקוף במסך מולך, ממש קל. יפה, ואם אני מוציאה, עכשיו התחרטתי ואני מוציאה מוצר, איך העגלה יודעת שהוצאתי את המוצר? את צורקת את המוצר, מחזירה אותו, העגלה יודעת להוריד את זה מתוך הסל קנייה שלך. העגלה יודעת גם לבשל אחר כך את כל המצרכים לבד, או זה עוד לא? עוד לא, אבל... תעבדו על זה, זה יכול להיות סטארט-אפ. שחר דקס, המנכ״ל פיתוח עסקי ביוחננוף, תודה רבה. תודה רבה לכם. ואנחנו לא יוצאים מהסופר, הפעם סופר בדובאי. משלוח ראשון של פירות וירקות נמכר בדובאי תחת דגל ישראל, וזה ללא ספק מפירות השלום המתוקים יותר, ואיתנו יואב שור, מנכ״ל קרמל אגרקסו, שלום. שלום וברכה. איפה עושים שם שוק? סליחה? איפה עושים שם שוק? יש סופרים או שזה שוק פתוח? לא, לא, יש, בדובאי יש שוק ענק גדול, ומספר שווקים נוספים, אבל הוא מרכז פה כמויות גדולות מאוד של תוצרת, ובשוק הזה אנחנו, יש לנו את הפינה הישראלית רגע. מקסים, מה שלחתם? האמת שזה משלוח שני כבר, זה לא הראשון, אני מתקן אותך. אוקיי. שלחנו פירות כמו רימונים ותמרים ופרי הדר קצת ושרי ואפרסמונים. הם צריכים תמרים? תמרים, רימונים אני מבינה ואפרסמון, אבל מה, איך זה שאין להם תמרים? תראי, האזור הזה זה אזור של קונים בלבד, זאת אומרת, הייצור המקומי הוא די דל. ולכן הכמויות גם שהם צורכים בעצמם, יש פה רק באמירויות, יש 9 מיליון תושבים. כן. ומסביב לארצות הנוספות יש לא מעט, כך שדובאי מהווה כהאב או כאזור סחר חופשי לכל המדינות באזור. כן. ולכן הכמויות הם צורכים כמויות, הם גדולות מאוד. הבנתי שהם מאוד בעניין של עידוד תזונה בריאה מצד אחד, מצד שני, באמת, כמו שאתה אומר, הם לא כל כך מגדלים פירות וירקות. הם לא מגדלים, אבל הם צורכים המון. יש פה הספקה מכמעט למעלה מ-70 ארצות, שאנחנו נכנסים, זה דרך אגב מהפתיחה של אתמול שהייתה, התמונות שאתם רואים עכשיו. כן. הם צורכים כמויות אדירות במספר מדינות. אנחנו מנסים להיכנס עכשיו עם התוצרת שלנו, שהאיכות שלה הרבה יותר טובה, אני כבר רואה את זה למדפים. כן. והיתרון הגדול שלנו זה בזמן השיווק, שהלג יהיה של 3 ימים ביבשתי, או 3 שעות בטיסה. כך שהתוצרת יכולה תוך 24 שעות מהחווה לשולחן, כמו שנאמר. אז רגע, תכף תגיד לי על איך זה באמת יעבור, אבל אני מסתכלת על התמונות האלה מאתמול, ואני אומרת לעצמי, יהיה כל כך נחמד אם גם בסופרמרקטים בישראל, יהיה דגל ישראל על תוצרת ישראלית, ונדע אם אנחנו קונים עגבניות ישראליות או עגבניות מטורקיה, נוכל גם לבחור. זה כבר את צריכה לדבר עם הבחור הקודם שהיה, כן. ועם האחרים, אנחנו לא בקטע הזה, אנחנו בקטע של ייצור, אנחנו משתדלים לשווק את התוצרת הכי טובה שיכולה להיות, כי כאמור אנחנו לא היחידים שמשווקים, והתחרות כל הזמן קיימת. כן, אז האיכות. באמת, איך באמת הם יגיעו? זה, אני מניחה שלהטיס את זה אווירית, להתחיל להטיס תפוחי אדמה ורימונים וכולי, זה די יקר, יותר זול לעשות את זה דרך, איך תעשו את זה? יבשה זה מורכב, ים אולי? דרך אילת? אנחנו נחלק את זה. יש 3 אופציות להעברת הסחורה.
יש את היבשתי, שזה סדר גודל של שלושה ימים, סליחה, אבל זה דרך סעודיה ואנחנו עוד לא שם. גם דרך ירדן זה צריך להיות, אם כך. סליחה? דרך ירדן ואז סעודיה. נכון, דרך שייח חוסיין ירדן או אילת, לא חשוב, וזה עובר דרך ירדן, מגיע לגבול הסעודי ומשם זה צריך. אם אנחנו רוצים לעבוד עם ניירות ישראלים, כמו שהמשלוחים שאתם רואים עכשיו הגיעו עם הפיטו הישראלי וכל התעודות הישראליות, אז כרגע זה לא מסתייע דרך סעודיה. יש את המשלוח האווירי שמסוף החודש מתחיל להיות ישירות, וזה סדר גודל של 3 שעות משדה התעופה שלנו לשדה התעופה שלהם. ויש את המשלוחים הימיים שיתחילו אוטוטו גם בעזרת השם, ואז אנחנו 10 ימים מאילת מגיעים לג'בל עלי, שזה הסחר החופשי הכי גדול או בין הגדולים בעולם. יפה. אז מי החקלאים הישראלים שנהנים הפעם מהמשלוחים האלה? אנחנו מתעתדים לעבוד עם מי שירצה לעבוד. היתרון הגדול הוא שבאמת יש לנו פה דלת פתוחה, כמובן כל עוד, ואני שם פה את הסייגים שזה האיכות והעמידה בלוחות זמנים, ויהיה בסדר, זה מחוץ ללקסיקון, ואנחנו צריכים... משפט ידוע שאי אפשר לעשות רושם ראשוני פעם שנייה. כן. ולכן אנחנו יכולים להיות טובים מההתחלה. ועובדה היא ששני המשלוחים הראשונים ששלחנו באמת עושים את העבודה הטובה. בהחלט, נראה מרשים. אנחנו נשמח לעבוד איתם. כן, טוב. תודה רבה לך, יואב שור, מנכ"ל כרמל אגרקסקו. תודה. תודה לכם. בהחלט פירות שלום מתוקים. טוב, אנחנו לסיום עם מזג האוויר, שבוע סוער לפנינו. תראו את התמונות האלה שצילם עד ישראל באשקלון אתמול, וזה רק אחרי לילה אחד גשום, ולפנינו כאמור עוד שבוע סוער, יתכנו סופות רעמים, קיים חשש לשיטפונות בנחלים, אז אנא הישמרו. ובאמת מקומות שמתנקזים אליהם הרבה מאוד מים, לסדר מראש, לא ראינו עוד בתמונות, אבל יש אדם בן 78 מאשקלון שממש כל הבית שלו התמלא מים, אז ישמרו לכם. זהו, אנחנו סיימנו, מיד אחרינו ריקלין, ואחר כך הסיפור המרכזי, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.